ביני בלילי, שחקן העבר האגדי, הוא כיום אחד האנשים היותר צבעוניים שקיימים ברשת. בעיקר בזכות סגנון הלבוש שהוא אימץ לעצמו בשנים האחרונות, שזוכה לאין ספור תגובות מפרגנות. אבל בימים האחרונים ביני עלה שלב. כי בזמן שהוא נופש בטורקיה, חלוץ העבר מנסה להתחיל כנראה טרנד טיק טוקי חדש, ובאתגר שלו צריך להמשיך לדבר בטלפון תוך כדי שאתם נכנסים לבריכה. או כמו שפיני תיאר זאת בסרטון, גם כדור וגם טלפון ביחד, מי יכול עליי? ולפני שגם אתם בודקים אם אתם יכולים על בלילי, שימו לב שהפלאפון שלכם עמיד למים.